60 שניות על השידור הציבורי. בחלומי אני רואה שידור ציבורי מעניין וגם מאוד משפיע. שידור ציבורי אמיץ שאיננו מהסס לבקר את השלטון ולהתריס מול בעלי ההון. שידור שאיננו מתבלבל בין חנופה לבין סיקור הגון. שידור ציבורי שבו מקבלי ההחלטות במדינה, הפוליטיקאים, בכירי הצבא, המשטרה, ראשי המשק, מס הכנסה וגם ראש הממשלה מדליקים את מהדורות הרדיו והטלוויזיה במידה מסוימת של חשש שמא יתפוצץ להם תחקיר בפנים או סתם דיווח או פרשנות שאם רק יכולים היו מוחקים אותו מהליינה. שידור ציבורי שפוליטיקאים לא יכולים, גם אם הם רוצים, לדחוף אליו את היד. שידור ציבורי שמנהליו זכו במכרז לקדנציה מלאה והם אינם חוששים לסרב בבקשות שמופנות אליהם מלשכותיהם של הרשועים והרוזנים. שידור ציבורי שבו הרוחים והמנהלים יכולים לומר לראש הממשלה, לכל ראש ממשלה, מכל מפלגה, בלי מורא וללא משוא פנים, אנחנו דיון שידור ציבורי, אדוני, אנחנו לא אגב בלשכתך. יאמרו בבטחה ודבר לא יקרה. בחלומי אני רואה שידור ציבורי שטכנאיו, צלמיו ואנשי המחלקה הטכנית של הרדיו והטלוויזיה זריזים ומהירים ומשתמשים בידע הטכנולוגי כדי להקדים את המתחרים. אני רואה שידור ציבורי שבו העיתונאים, המפיקים, המנהלים, הצלמים והטכנאים, כולנו זוכרים יום יום ושעה שעה את הצופים והמאזינים, כי כולנו שם למעשה למענם ולא למעננו. אני רואה שידור ציבורי חזק וטוב. ואז אני מתעורר ומגלה שחלמתי חלום. נותרו לי עוד 2 שניות מתוך 60, אני מודה לכם שהאזנתם לחלומי שלי.